לא לוקחים אחריות על החיים שלהם. הם נולדים לעוני. כי הם רחוקים מהמרכז. במרכז יש יותר עבודה. הרבה ילדים. מדיניות המס היא גבוהה מאוד, וההוצאות גבוהות, ואנשים לא יכולים לעמוד בזה. כולל דיור, מזון וכולי, גבוה מאוד בארץ. לרוב, אנשים שגדלים בסביבה עניה יכולים לגדול כעניים, למרות שיש יוצא דופן. חוסר הצלחה, קצת מעיד על אופי מסוים, לפעמים שהוא חלש. כי לא דאגו להם לפנסיה, ולחיות על 2,400 שקל, אני חושבת שזה בלתי אפשרי במדינה שלנו. מה זה איך מגיעים? הכל יקר, התשלומים יקרים, המחיה, כנסי למכולת. חלק האבטלה וחלק המצב המשפחתי, אני חושבת גם לימודים. הבן אדם צריך להיות גם משכיל כדי למצוא עבודה טובה, כי שוק העבודה שלנו הוא כזה היום, וגם עם משפחה יחסית קטנה כדי שהוא לא יהיה עני. פחות מההכנסות שמיוצרות בישראל הולכות לעובדים, ויותר מההכנסות האלה הולכות למעסיקים. זה מהלך שכבר כמה עשורים מתרחש, מה שאומר שיש פחות הכנסה שמחולקת בין השכירים. אם יש מפרנס אחד שעובד בשכר מינימום, אין סיכוי, ברגע שיש לו לפחות ילד אחד, אין סיכוי שהוא עובר את קו העוני. בשנים האחרונות אנחנו רואים מה שאנחנו קוראים הקפיטליזם הלא מרוסן. כלומר, שאנחנו לא מתערבים בתוך השוק לגמרי, ושאנחנו מניחים שהשוק יכול לעשות את העבודה לבד, אז אנחנו ראינו, והמשבר של 2008 הראה את זה, אני חושבת, גם לכל מי שהיו החסידים הכי גדולים של השוק, שצריך לתת לשוק בלמים, כי השוק הוא כמו שוק, כלומר, החזקים מנצחים, והחלשים נהיים יותר ויותר ויותר מוחלשים. הבעיה של הזדמנויות תעסוקתיות, שלפעמים אין אותם, כי אנחנו חיים באזור שבו יש מעט מאוד מפעלים או מעט מאוד מקומות עבודה, שיכולים, או שהם לא יציבים.